כל אחד מאיתנו כמו שאמרנו קודם, הוא משפיע על הכל. אז כל אחד מאיתנו צריך לתת את הדוגמה, כי זה אף פעם לא עובד שאנחנו מצפים ממישהו אחר להשתנות, אבל כשאנחנו עושים שינוי ואנחנו נותנים דוגמה, זה הדבר הכי חזק והכי באמת משפיע שיש. תראו את זה גם בזוגיות, במשפחה, בכל מערכת יחסים, אם אנחנו רוצים לשנות משהו מחוץ לנו, הדבר הכי טוב זה להיות השינוי הזה, לתת את הדוגמה הטובה. ואני חושבת שאם אנחנו נעשה את זה בחברה הישראלית, אז ניצחנו בגדול. באמת, אז אם אפשר לסכם, אז כדי לנצח את המלחמה, באמת, ואפילו הייתי אומר את כל המלחמות. אחת ולתמיד, אנחנו צריכים לנצח את האגו שלנו, את יצר הרע, להתעלות מעל הרצון האגואיסטי, מעל אותה מחשבה זדונית שפועלת להרחיק בינינו. אנחנו צריכים להיות כאיש אחד, בלב אחד, לחסות באהבה על כל הפשעים שיש בינינו, ממש, לעלות מעל הכל בלי שום חשבונות, לנקות את הכל. בעצם בזה אנחנו סוגרים מעגל למה שדיברנו בהתחלה, שהאהבה והאחדות בינינו מונעים כל פורענות לבוא עלינו. כן, ואנחנו כאן מבינים את זה עכשיו, וצריך באמת להעביר את המסר הזה, כי אנחנו יודעים שבחברה שלנו יש עוד הרבה אנשים שעוד לא שם, אבל ככל שאנחנו ניישם את זה בעצמנו, זה ישפיע, ובעזרת השם אנחנו נראה שינויים טובים בחברה שלנו.